מאז שאני מכיר את עצמי בתור ילד קטן, יום יום בחיים שלי, אני נלחם, אני באמת נלחם, להיות יותר טוב קצת, קצת שמח, מועיל לאחרים ולעזור לאחרים. אני היום רוצה לשכנע אתכם, אחים יקרים שלי, בדבר אחד, אם יש לכם מטרה אמיתית טובה בחיים שלכם, אני מבקש מכם בחיים אל תרימו ידיים. אני למדתי את זה מהחיילים שלנו. אתם צריכים לראות את החיילים. יש פה איזה ממם אחד, התלמיד של הרב פריאוף, שהוא ביקש ממני לדבר איתו בטלפון. שאלתי אותו, מה קרה לך, בני? באותו יום, מר ונמער, באותה, בשמחת תורה, הוא היה באחד היישובים עם נגמש. סיפרתי לכם את הסיפור הזה. והוא, המפקד, הממפי, הוא ממם, סגם, הממפי, שהוא מעליו בדרגה, המפקד שלו, אמר לו, פרוק, צא מהנגמש, לך תציל אזרחים. עכשיו, זה דילמה לא פשוטה, אתה נמצא בנגמש מוגן, ופתאום אומרים לך, צא ותילחם. צא מהמקום המוגן שאתה נמצא בו, לך תילחם. הוא כמו גיבור אמיתי, כמו חייל נאמן, כמו יהודי אמיתי, יצא ונלחם. נלחם, נלחם, יורה, יורה, והם לא נגמרים מהרשעים הארורים האלה. פגע לו כדור ביד ימין. הוא עבר ניתוח מאוד מורכב. הוא העביר את הנשק ליד שמאל, המשיך לראות ביד שמאל. הוא לא נכרע. הוא היה יכול להגיד, איי, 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 כואב לי, כואב לי, כואב לי, אני הולך עכשיו להפסקה, אני לוקח הפסקה, אני הולך פה, דוקטור, דוקטור, חובש, תציל אותי. אחי, העביר נשק ליד שמאל, המשיך להילחם. עד שפגע לו כדור גם ביד שמאל, והוא נפל. אבל עד לרגע שהוא נפל, הוא נלחם. אני רוצה שנלמד מהחיילים שלנו, שהם יוצאים לקרב, אתה יודע מה הם אומרים לי הרב? אני מברך אותם, אני מברך אותם, אני מתכבס 300-400 חיילים, אני מברך אותם, יהיה רצון שתחזרו הביתה בשלום, אמן. יהיה רצון שתזכו בזיווגים הגונים, חצי אמן, חצי לא אמן, לא יודע. יהיה רצון שיהיה לכם פרנסה בשפע, אמן. מה אמן הכי חזק? יהיה רצון שתהרגו הרבה מחבלים, אמן. קוראים את השמיים. אש בעיניים, אחי, רק להרוג מחבלים. להרוג מחבלים. אמרתי, הלוואי, הלוואי שאנחנו ננצח את היצר הרע, את המחבל האמיתי. המחבל האמיתי הוא לא בחוץ. המחבל האמיתי הוא נמצא אצלך בפנים. זה שעושה לך בלבלות בראש. המחבל האמיתי זה שאומר לך, אתה לא יכול. זה שמחליש אותך ואומר לך, אחי, אתה לא מסוגל להצליח בחיים שלך. זה שמוריד לך את הביטחון העצמי. זה שעושה לך דיכאונות. זה שמביא לך חרדות, זה המחבל האמיתי. ועליו, עליו אומר לך הקדוש ברוך הוא, ואז כדמר וקל כנשר ורץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים, תילחם אחי, תילחם נשמה טהורה שלי, תילחם במלחמה הכי קשה בחיים שלך, להיות בן אדם טוב.